אברהם אבינו מבין שהתכלית שלנו זה לא הכסף ולא הזהב. כסף וזהב השם ייתן. זה בידו של הקדוש ברוך הוא. תורה? הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. ומה אנחנו עושים בדיוק הפוך? אתה אומר לבן אדם, מה? מה אתה כל היום עובד? מה אתה כל היום עובד? מה נעשה? כתוב פורט, פרקי אבות, בן אני לי מילי. וואו, יודע פרקי אבות הבחור שלנו. מה עם תורה? שם יעזור. זה בדיוק הפוך. בכסף זה השם יעזור. בתורה זה אם אין אני לי מילי. כי תורה לא נותנים מהשמיים. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, חוץ מתורה. אנחנו כשיכולים לחלק תורה. יש חלק לכל יהודי בתורה, הוא חלק תורה. תן חלקנו בתורתך. מי שבא לקחת, תורה מונחת בקרן זווית. היא לא בעד אליך. כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. תורה מונחת ברחוב הקרן שבע. קרן זווית. זה בדיוק קרן, זה בזווית. תבוא לפה. תלמד, יש לך כל יום פה שיעורים, בבוקר, בצהריים, אחרי הצהריים, בלילה, תבוא תלמד. אתה רוצה לבוא איתו לבוא איתו? אל תאמר שחבריה יקיימו בידיך. הלו, אתה צריך להגיע, אתה צריך להתאמץ, אתה צריך לעמול. אתה רוצה לשתות מים מהבאר, אתה צריך להתכופף. צריך להתכופף בשביל תורה, בשביל אמת, צריך להתכופף. כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא זרק, ותשלך אמת ארצה. האמת מוזרוקה על הרצפה. שואל אדמו"ר מקוצק, אז אם האמת על הרצפה. אז מה הבעיה? כולם יכולים להיות אנשי אמת. אתם יודעים איזה עבודה זה של להיות אנשי אמת? הקדוש ברוך הוא דורש ממשה רבנו כשהוא אומר לו שמה שיתרו מתלונן על משה ואומר לו, בוא'נה, מה זה אתה יושב על, עומד על העם מבוקר עד ערב? איך אתה רוצה? אתה צריך לברור לך אנשי חיל, אנשי אמת. יראה אלוהים, שונא בצע. אתם יודעים מה זה? אנשי אמת? זה מה זה מדרגה להיות איש אמת? זה פפפ. זה חתיכת עבודה. שואל אדמו"ר מקוצק, נו, אני כל החיים שלי עובד על אמת. אז מה הבעיה? אז אם האמת על הרצפה, מתכופפים ולוקחים. לא? אומר אדמו"ר מקוצק, מה לעשות שאף אחד לא מוכן להתכופף בשביל האמת? אף אחד לא מוכן להתכופף בשבילה. מה אני אתכופף? מה אני אוותר? מה פה? מה שם? אז אם אתם רוצים. התשובה צריכה להיות אחת. אברהם אבינו מוכן לכופף את כל העולם בשביל התורה. קח את הכסף, קח את הכל. בשביל האמת שלו מוכן, בשביל האמונה שלו מוכן להגיד למלך סדום, תן לי הנפש והרכוש כך לך, ולא תאמר אנוכי הישרתי את אברהם. אין לי חשבונות בכלל. כל מה שנוגע ליראת שמיים לעבודת השם, הכל במצב.